יש בפרשת מסעי, אחת המצוות החשובות, זה, והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. גם פסוק לפני כן כתוב, והורשתם את יושבי הארץ. אז פעם בדקתי כמה פעמים נכתבה מצוות ירושת הארץ במילים שונות בכל חמשת חמושי תורה. ומצאתי כ-90 פעמים. 90 פעם התורה מדברת על ירושת הארץ, שהכוונה היא, כמו שאומר הרמב"ן בפירושו בספר המצוות, שלא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. זאת אומרת, שאנחנו נזכה שיהיה פה שלטון של עם ישראל, שלא ישלטו פה לא הבבלוקים ולא הביזנטים ולא הטורקים ולא האנגלים, בטח לא הערבים. המצווה עלינו לכבוש את הארץ, ולכן יהושע בן נון כובש את ארץ ישראל מידי האומות, כיוון שאסור לתת להם שלטון בארץ ישראל. ולא עוד, אלא כתוב שכשהרואה הרי יהודה בחורבנם קורע, אז כתוב בהלכה מה נקרא בחורבנם, אפילו שהם בנויות, אם שולטים שם הנוכרים, זה נקרא בחורבנם. יש מצווה אחת, להרפת את הארץ, הכוונה שתהיה בשלטון יהודי, ברוך השם אנחנו זוכים בדור הזה. והדבר השני, וישבתם בה, שתהיה מיושבת. שלא תהיה חלק מארץ מיושבת וחלק שממה. אלא שכל ארץ ישראל תהיה מיושבת. וגם את זה אנחנו זוכים בדור הזה לקיים. מצווה שמשך 2,000 שנה לא זכינו לקיים אותה. בדור הזה אנחנו זוכים לקיים אותה, ומצווה זאת לרוב חשיבותה. התורה מזכירה אותה פעמים רבות, אלוקים קראת עליה ברית, נשבע עליה. וכל אדם שהוא רואה מקום שיש בו יישוב, צפוף, נגיד תל אביב, חיפה, ויש מקום שהוא לא מיושב, והוא יושב שם, הוא מקיים מצווה כפולה מכופלת. מכיוון שאם אתה גר בעיר מיושבת, אתה לא זוכה ליישב את השממה. אבל אם אתה לוקח מקום שהיה שממה, וזכית ליישב אותו, הרי שקיימת את המצווה, והורשתם את הארץ וישבתם בה, תיישבו אותה, שתהיה מיושבת. אז בזה מקיימים את זה בכל כביש שבונים, בכל בית כנסת, בכל מרפאה, בכל בית חולים, בכל גשר שבונים, כל דבר שאנחנו זוכים לטעת בארץ או ליישב אותה בארץ, אנחנו זוכים לקיים את המצווה הזאת, עם מצוות והורשתם את הארץ וישבתם בה. וכל גוי שעוזב את הארץ, זה גם כן חלק מהמצווה שלא נניחנה ביד זולתנו מן האומות, וידע כל אדם שזוכה לעלות לארץ ישראל, שכשהוא עולה לארץ ישראל, אז גוי אחר יוצא בזכותו. כי התורה אומרת, מעט מעט תגפרני בפניך, עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. ככל שעם ישראל יותר מתרבה, כך הם יוצאים, כדי שחלילה לא תישאר הארץ ריקה, בין תרבה אליך אחרי את השדה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, כשאתה תרבה, הם יצאו. אנחנו מתרבים בין הילדי ילדים, בין הילדי עולים. אז כל ילד שנולד, כל משפחה שעולה, היא גורמת של מעט מעט, המעט מעט הזה יהיה הרבה יותר מהר. אשרי מי שזוכה לעלות לארץ ישראל. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram and WhatsApp.